יואו אחי, אתה לא מבין, נמאס לי מהבחורות הישראליות, זה כל פעם אותו דבר. מה קרה? היא באה ואומרת לי פעם אחרי פעם שאני מתקשר כל הלילה, רוצה כבר להכיר אותי לאמא ואבא, אומר לי שאני הכי יפה, אני בחורה לחתונה. הרמתי את הטלפון, ניסיתי לדבר, ולמרות שאת קשה, לא אחד שמוותר, אז שלחתי איזה 100 הודעות, כל האלבום שלי תמונות, בטוקי תחי יפה יותר. שימי לב, זה כואב שאת שמה איקס, בואי נתקן המצב פה פיקס, עשית לי בלב כבר מיקס, אני לא מכחיש, בא להיות אך כאן איתי. מתקשר כל הלילה, רוצה כבר להכיר אותי לאמא ואבא, אומר לי שאני הכי יפה, אני בחורה לחתונה. ממי תבין, אני לא בעניין, אני ואתה זה שילוב מסוכן, יש לי מלא מספרים ונראה לי שכבר לא נשאר לי מקום ביומן. היא לא מקשיבה, כל החיים בשלה, חיה בסרט שהיא הכוכבת וכולם רוצים רק אותה. אם היה לי פרארי, אולי אז היית מקשיבה לי, לכי את הטינדר ולכי לסיימון, לקחת את כל מה שהיה לי. מתקשר כל הלילה, רוצה כבר להכיר אותי לאמא da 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 da